שלי, מה קרה? מה, אני לא יודע, מורה, אני נראה לי, אני מתחתית הרצועות. אתם רואים למה אני אומרת לכם, תלמידים? תעשו חימום כמו שצריך. אוקיי, מיקי, אתה יורד למגרש. אביטל, אביטל! את יורדת לספסל. מה לעשות? לא, מורה, בבקשה, אבל אל תשיני את זה. מיקי, אין מה לעשות, מתוק שלי. אם אתה תמשיך לעודד, אתה תגמור לעצמך את הקריירה. אנחנו ממשיכים. שלוש, ארבע, רד למגרש! אני המורה. דנה, כמה פעמים אפשר להגיד לך? לא טישו, לא מגווני נייר, לא מגוונים לחים, רק נייר טואלט, אוקיי? יופי, מתוקה. אז אנחנו ממשיכים. בוא רגע. אני הסברתי לך שאוהדים זה ספורט קבוצתי. נכון, חמוד? אתה לא יכול לרוץ ולאלתר מתי שבא לך, נכון? חבר'ה! מה קורה? שבוע הבא יש גמר ליגה תיכונים! וככה אתם רוצים לשבת ביציע כמו כולם? לפתח גרעינים? לא, נכון? מה, לטוס את המקום? מוכנים? שלוש! ארבע! בית ספר, סדרה חדשה, עכשיו חינם ב-SVOD Kids, ספריית טיניק.